שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסע האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 ל-28 במרץ. פה אני מדבר על מה שקורה בשמיים ובעצם משפיע על כולנו, בנות ובני כל המזלות. קודם כל, שנה אסטרולוגית שמחה לכולנו, ה-21 במרץ, תחילת האביב הרשמית, הכניסה של השמש למזל תלה, יום השוויון האביבי כפי שהוא נקרא, זה ראש השנה האסטרולוגית, השנה מתחילה באופן רשמי מבחינה אסטרולוגית ואנחנו מתחדשות ומתחדשים. כלומר, אפשר להגיד שאסטרולוגית אנחנו יוצאים מאחר של 2020 רק עכשיו. רק עכשיו מגיע באמת השחרור והכניסה אל שנה חדשה. אני רוצה להזכיר שכל הקריאות שלי וכל התחזיות שלי וכל הקורסים שלי וכל השיעורים שלי עדיין ב-30% הנחה, זה לא יישאר ככה עוד הרבה זמן, ננצל את זה. מחפשים גם עוד מישהי לקורס מתחילים. שמתחיל באופן מיידי, אם את רוצה ללמוד דרך זום או אתה רוצה ללמוד דרך זום, לדעת לפתוח מפה לך, לחברים שלך, ובעצם אני אחראית לתת לכם את כל הכלים המקצועיים ואת הביטחון העצמי לעשות את זה. יש לי עוד חדשות מצוינות, אתר רשת, בעצם החלק האונליין של טלוויזיית רשת, נותן לי את העשייה האסטרולוגית באתר, ויהיו שם גם תחזיות יומיות לפי מזל, גם ככה עוד כל מיני תכנים שאנחנו מתכננות ביחד, ויאללה תתעדכנו, החל מיום ראשון אמור להיות כבר באוויר עם השנה החדשה. אז מה יש לנו השבוע בשמיים? אז ככה, יום שישי הוא יום עם הרבה אנרגיות וצריך להיזהר לא להתעצבן, צריך להיזהר יותר כשחותכים סלט, צריך לשים לב כשמתעמלים, צריך יותר לשים לב בכביש, ובכלל השבוע זה שבוע שמאוד חשוב שאנחנו נשים לב גם לאיך שאנחנו מדברות, גם לאיך שאנחנו זזות במרחב ומתארות עם החברה מסביבנו, וגם בכביש, תאונות דרכים. זה שבוע מסוכן גם מבחינת מילים וגם מבחינת שלא נדע תאונות שהן לא מילוליות. אז מאוד לשים לב השבוע, יותר מבדרך כלל. יום שישי אמרנו, האנרגיות האלה מוגברות, הוא יום טוב דווקא לקדם דברים בעבודה, אני יודעת שזה יום שישי, אבל ככה זה יצא. יום השוויון, 20 לחודש, יום שבת, יום בסך הכל שמצוין לויזואליזציות, לטקסים, להליכה בטבע, להתכנסות פנימה, לדברים אמנותיים ורוחניים, ולהנאה מעצם זה שאתם חיות וחיים. ה-21 לחודש יום ראשון, ונוס נכנסת למזל תלה לחודש הקרוב. הרצונות שלנו נהיים יותר מיידיים, יש פחות יכולת לדחות סיפוקים, יש יותר רצון לשדרג את רמת החיים מבחינה חומרית ומבחינת אהבה וסיפוק ומערכות יחסים. כמו גם הערך העצמי מבקש בעצם לעלות איזשהו שדרוג. זה זמן קלאסי לרצות להתקדם הלאה. להתקדם הלאה עם יותר כסף בעבודה, עם תפקיד יותר טוב, עם מציאה של מערכת יחסים מספקת ואוהבת וכדומה. מרקורי, כוכב התקשורת, נמצא במשושה לאורנוס ביום הזה. זה השפעה שמשפיעה עלינו כל השבוע. זה השפעה שגורמת לנו להתחדש ולזרום עם הדברים ולהיות יותר גמישים. השפעה שבסך הכל מקילה עלינו לקבל את השוני, לקבל את החדש, לגלוש על זה, אפילו ליהנות מזה, להתלהב מזה, לראות שהשד אינו נורא כמו שחשבנו שהוא, ושזה דווקא נעים לשפשף את המנורה הזאת מדי פעם. אז כי אי אפשר לדעת איזה ג'יני יוצאת משם, שזה פשוט הפתעה, ראיתם כזה ג'יני פעם? אני לא. אז בקיצור, באמת, באמת, אנחנו מגלות שהעולם החדש והמופלא הזה, ה-Brave New World, כמו ש... אקסלי, אני חושב את זה היה שכתב את זה, או ברנרד, לא משנה. בכל מקרה, העולם הזה הוא לא קר ומנוכר כפי שחששנו כל כך, ויש לו באמת הרבה יותר להציע, אם אנחנו רק מוכנות לעשות את הצעד הזה קדימה. יום שני, ה-22, מאדים, כוכב האנרגיה, עומד במשולש לשבתאי, האסטרטג. זו השפעה מצוינת בשמיים, השפעה שנותנת לנו יכולות אסטרטגיות, השפעה שנותנת לנו לא לעשות את זה ספרינט וגמרנו, אלא באמת לתכנן קדימה את הפעולות שלנו ואת ההוצאה של האנרגיות שלנו, של הכוח שלנו לאורך זמן, כדי להביא תוצאות שישארו פה. השפעה שמסייעת לנו לשפר את מעמדנו ואת בעצם את
חיינו, גם מבחינה של קריירה, שזה מצוין למשק המתעורר. בסך הכל יום טוב מאוד, ה-22, אין לי דברים רעים להגיד עליו. יום שלישי, ה-23, כבר הרבה יותר אובססיבי וקומפולסיבי וקיצוני, במיוחד לקראת הערב, לשים לב לא להיכנס למרות שחורות ולהאמין רק לדברים שאני יודעת או יודע, לא לכל מיני תיאוריות קונספירציה בראש שלי. יום רביעי, ה-24, מרקורי במרובה למאדים. זה האספקט הזה שדיברתי עליו, שהוא מסוכן גם לפליטות פה וגם לתאונות דרכים חס וחלילה, או תאונות בכלל. מרקורי יושב במרובה לדרקונים, מאדים יושב על הדרקונים, זה חזק מאוד. לשים לב, לשים לב עם הלשון, לשים לב עם הרגל, לשים לב עם היד, לשים לב בניווט במרחב באופן כללי. חוץ מזה, לקראת הערב לא להיות שופטים קרים מדי, זה דווקא ערב מצוין להוציא בו אנרגיות, לעשות פעילות גופנית, לצאת להתעמל קצת. יום חמישי, ה-25, להיזהר מהגזמות. ויום שישי, יש לנו ירח מלא במאזניים. זה לא יום שישי, זה יום שבת כבר הירח מלא. או אפילו ביום ראשון. אז ביום שישי יש לנו שמש צמודה לוונוס. בעצם יש איזושהי צמדות בשמיים של השמש וונוס וחירון. זה מגביר את הצורך שלנו לרפא את עצמנו, את הערך העצמי שלנו, את החיים שלנו, את הכסף שאנחנו עושים, את ההכנסה, את הערך שאנחנו מקבלים, את המעמד שלנו, את מערכות היחסים שלנו. כל המקום הזה כרגע הוא כואב, הוא רגיש, וצריך לטפל בו בידיים אוהבות. אי אפשר להסתכל על הכאבים שלנו ולכעוס על עצמנו שאנחנו כאלה, שאנחנו מתמודדות עם זה בכלל. שזה בכלל ככה. צריך כמו גננים עם ידיים עדינות שמטפלות עכשיו בשתילים, ככה לטפח את זה כדי שזה יגדל ויצמח, להבין שזאת עבודת הקודש הכי חשובה, שפה מצוי באמת ההתפתחות והגדילה שלנו, פה באמת אנחנו מתפתחים וגדלים, אם אנחנו מצליחות לא להיות קטנות ורעות כלפי עצמנו ברגעים הכי חלשים האלה, וכלפי אחרות ואחרים כמובן. ויש קורלציה ישירה בין איך שאתם מתנהגים ומתנהגות לעצמכם, לאיך שאתם מתנהגים ומתנהגות לאחרים. כלומר, אתם לא יכולים להתנהג יפה לאחרים, באמת, כשאתם לא מתנהגים יפה לעצמכם. זה יזוג לכם החוצה מתישהו. אז ונוס נצמדת לשמש, יום מצוין לאהבה, יום מצוין לעסקאות, יום מצוין לכסף, יום מצוין למזל, אבל גם יום מצוין לטפל בעצמכם. יום מצוין לטפל בגוף, בצד החומרי של החיים, בצד החושי של החיים, בצד הנהנתני של החיים. יום שבת, ה-27, יום לא יציב, לא מבחינה תקשורתית, לא מבחינה אנרגטית, יותר לשים לב ביום הזה, יותר להתרחק מהרגש ולראות את הדברים בצורה הגיונית, לראות מה מפעיל אותנו, לאו דווקא להיענות לו, ושיא האנרגטי מגיע, כלומר אנחנו נגיע לאיזשהו שיא אנרגטי, כל יום האנרגיות יתגברו ויתגברו ויתגברו עד יום ראשון, שזה הירח המלא, שהוא גם מול ונוס והוא גם מול חירון, והוא מגלם בתוכו את כל מה שאני אמרתי עד עכשיו, אני לא אחזור על זה, זה האנרגיות של הירח המלא הזה, וזה ירח שיכול באמת לסייע לנו להניע דברים קדימה, גם במובן החברתי וגם במובן האישי. אז אני מאחלת לכולנו קודם כל שבוע טוב ומוצלח, ושנית, שנחיה הרבה ונשגשג כאן יפה אלינו. להתראות.